חבר'ה, סוף סוף אני הולך לפתח לדרגונייט. תסתכלו, אני רק תופס אותה. לא אכפת לי מהאייביז. דרגונר. טוב, חבל שזה כזה קצת סיפי, אבל לא נורא. העיקר דרגונייט 98 אייביז. תסתכלו. דרגונייט 98 אייביז, דרגונייט. תסתכלו לכמה CP זה מגיע. 4221. אני אשדרג אותו. שיהיה לפחות על 2800. אני כבר יודע מה מקבלים. דרטיני. ידעתי. אולי הנדו, אולי אייבי פלור. אוקיי. אוללה. לא אייביז טובים. די, אני חייב לגמור את הגו פאס. בא לי את הזפטוס. גם אם יש לי כבר שייני זפטוס. טוב, זה סתם רוצה לעצבן.